כן, ניק, כמו שאתה רואה, תמיר מרביץ לי. ותשלח עליו רפורט. וגם סתיו. טוב, סתיו זו, סתיו. הוא מרביץ לי כל שנייה תמיר, והוא זורק על סנובול, הוא הרג לי את ההורס. כמו שאתה רואה, יש עלי סאדל, אני אפילו מצאתי ספאונר. הנה רואה, יש לנו פה שתי הורס. הוא הרג לי את ההורס שלי. ולא גם ההורס שלי עדיין בחיים. Open. Close. Open. Open. Close. הוא זורק עלי סנובול. כל הזמן. כל הזמן לעצבן אותי. Close. והוא עושה לי גריפין לחווה. אתה לא רואה? הם מרביצים לי. Open. הם מרביצים כל הזמן. Open. בחווה שלי אני בניתי פה הכל מאפס. אף אחד לא עזר לי לו כלום. Close. אני חילקתי הכל ביניהם. Open. הנה רואה, הוא עושה לי גריפין לחווה. הנה רואה, הם כל הזמן מרביצים לי. No. סתם כבר, די, אם רואים כל הזמן מרביצים לי, זהו. Don't touch my farm. Close. הוא כל הזמן עושה לי גריפין לפארם ולוקח לי הכל ומפה הרג לי את הסוס. עכשיו דקה נלך לבייס של גיימרקראפט טייל. היינו שם, עשינו קלט מיינינג כי הוא עשה ספאון. סתם עשיתי סיבוב בשרת, פתאום אני כזה בפרק ראשון. בסוף לא העלינו אותו, אבל עשינו סיבוב בשרת, פתאום אנחנו רואים שאנחנו נוחתים ליד ספאונר. עדיין לא לקחת דברים, אז לקחנו. לא, זה לא גריפין נקרא, זה לא כלום, זה צ'אנקים. וכאן אני אלך לבייס של גיימרקראפט. אתה תראה בדיוק שהלכנו ליד ספאונר להוכחה שעשיתי ניימטאג וסאדל כמו שיש עליי עכשיו. ושאף אחד, ומאיפה אני אשיג עוד מחוץ מספאונר. בקיצור, אין לי מושג אם פעם לא הורגים אותי. מצטער על זה. לקחנו את זה, הבאתי להם קצת, וזה. הם כל הזמן עושים לי גריפין. כל הזמן עושים לי גריפין. הוא מתעסקי עושים לי מלא גריפין, הרסתי את הפארם, אתה ראית בהצליחה. הנה, הבייס של גיימרקראפט טייל, עשיתי סיבוב בשרת חדש, אז רציתי לאכול בחלק השני של הפרק. אז הגעתי לפה, אני רואה, יאללה, יפה מאוד. ואז אני מגיע לפה, אני רואה פה ספאונר, הנה תראה אפילו יש את הבלוקים, תעשה כבר הרסנו את הספאונר. הכל, הנה לקחנו פה את הצ'סטים, יש לי גם בבית, נכנס לסלשקיל, נגיע לבית שלי. הנה אתה רואה. יש לנו מיוזיק דיסק איפשהו. Start give me the music disc. זה פה. Break. אוקיי,
זה לא פה. break, אוקיי. close, open, close, close, טוב, אז... אוקיי. בקיצור, הוא עשה לי גריפין לפארם, הרס לי, הנה תראה מה הוא הרגע, אתה ראית בסרטון שהרגע הפארם הייתה. Water. Water. There is water here. there is water here, water, water, There is water. water, Water. There is water here. Water. There is water אתה רואה here. מה עשו לי. Water. There is water. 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 There is water here. water, water, there is water here, בקיצור, אז כמו שאתה רואה, no, כמו שאתה רואה, עשו לי הכל, את כל הגריפין, אז Water. כאן עשינו גריפין. אז אני אשלח לך את זה ותגיד לי מה אתה עומד לעשות עם זה, כי זהו, כבר נמאס, הם כל הזמן עושים לי גריפין ועושים לי הכל. הנה עוד הוכחה, תראה כל השנייה מרביץ לי, תראה, כל השנייה מרביץ לי. אפילו גם ריק. סטופ. הנה תראה, הוא יורה עליי עם בואו. תראה. ואני לא עושה כלום. אם אני רוצה אני כבר אראה אותו. אני לא עורך. אז הנה עוד הוכחה שהוא זה. שהוא עושה לי גריפין שניהם.